יום ראשון, אני רוצה לשתף אתכם במשהו שקרה לי ביום חמישי. הגיע לפה בן אדם עם השמנת יתר, והוא מבקש חלבון לבן שלו. ואז אני שואל אותו, ידידי היקר, אתה עם השמנת יתר ואתה דואג לבן שלך. מה הדבר הכי חשוב לך בחיים? אומר לי הבחור, הילדים. אמרתי לו, אם הילדים חשובים, למה אתה לא שומר על הבריאות? כי אם לך יקרה משהו, המשפחה הזאת תתפרק. ואם אתה תרגיש טוב, תוכל להנהיג את כולם. על המצב הזה הוא החליט שהוא רוצה להיכנס לתוך מסלול שמשנה חיים. גם כשבן אדם עולה על טיסה עם ילד קטן, ופתאום קורה משהו ונופלים המסכות, הראשון שמשתמש במסכה זה הבוגר כדי לטפל בילד. אז אני מעביר לכם מסר. כל אחד יכול לעשות שינוי בחיים שלו. אני מבקש שתהיו בצד המואר של החיים. אנחנו כאן בפאור ספורט פתחנו קבוצות קטנות לשינוי דרך חיים ואורח חיים בריא. אני אשמח שתעקבו אחרינו. תודה רבה.